שלום לכולם, שמי עורך דין אהוד פאי, וברצוני להסביר לכם בנוגע לזכות של אזרח ותיק לבטל עסקה לפי חוק הגנת הצרכן. בחוק הגנת הצרכן ישנה הזכות שכולנו מכירים, שקובעת שצרכן רשאי לבטל עסקה בתוך 14 יום ממועד ביצועה, ובכפוף לדמי ביטול של 5% משווי העסקה או 100 שקל לפי הנמוכים ביניהם, וכן בכפוף לכך שמועד התקיימותה של העסקה, כלומר מועד הטיסה או החופשה, הוא מעל 7 ימים. בסרטון הזה כאמור אני מבקש להתמקד ולהסביר לכם את הזכות של אזרחים ותיקים המוקנית גם לעולים חדשים ולאנשים עם מוגבלות לבטל עסקה בתוך 4 חודשים מיום ביצועה לעומת 14 יום. עסקת מכר במסגרת חוק הגנת הצרכן, עסקת מכר מרחוק, מגדירה שמדובר בעסקה שנערכה עם צרכן שהוא עם מוגבלות או אזרח ותיק או לחדש. רשאי אותו צרכן לבטל את העסקה בתוך 4 חודשים מיום ביצועה או מיום קבלת המסמך המכיל את פרטי העסקה, ובלבד שההתקשרות הזו כללה שיחה בין העוסק לצרכן, לרבות שיחה באמצעות תקשורת אלקטרונית. המשמעות של סעיף זה היא בעצם 4 תנאים מצטברים שרק אם הם מתקיימים רשאי אזרח ותיק לבטל את העסקה בתוך 4 חודשים. התנאי הראשון הוא שמדובר באזרח ותיק. אזרח ותיק לפי חוק הגנת הצרכן הוא בעצם כל אדם מעל 65 ומעלה. זאת להבדיל מחוק האזרחים הוותיקים שקובע גיל פרישה לגבר שמעל 67 ולאישה 62. במסגרת חוק הגנת הצרכן בעצם כל האזרחים, גם גבר וגם אישה, צריכים להיות מעל גיל 65 ובלבד שהם יעמדו ביתר התנאים לצורך ביטול העסקה. תנאי 2 הוא בעצם שמדובר בעסקת מכר מרחוק, כלומר שלא בוצעה עסקה פרונטלית. עסקת מכר מרחוק מוגדרת בחוק הגנת הצרכן כך: התקשרות בעסקה של מכר נכס או של מתן שירות, כאשר ההתקשרות נעשית בעקבות שיווק מרחוק ללא נוכחות משותפת של הצדדים לעסקה. כלומר הכוונה לעסקה מבוצעת מרחוק, כלומר באינטרנט או בטלפון, להבדיל מעסקה פרונטלית שמבוצעת בבית העסק. התנאי השלישי הוא שהעסקה בוצעה בעקבות שיווק מרחוק, כלומר פרסומת. כלומר מלבד שני התנאים הראשונים, שצריך שיהיה מדובר באזרח ותיק ועסקה מרחוק שלא בוצעה פרונטלית, צריך שהתנאי הזה דורש בעצם שהעסקה תהיה בשל שיווק מרחוק. שיווק מרחוק מוגדר כפנייה של עוסק לצרכן באמצעות דואר, טלפון, רדיו, טלוויזיה או תקשורת אלקטרונית מכל סוג שהוא, או פקסימיליה או פרסום קטלוגים או מודעות או כל אמצעי כיוצא בזה, במטרה להתקשר בעסקה שלא בנוכחות משותפת של הצדדים אלא באחד מהאמצעים האמורים. כלומר צריך שהעסקה תבוצע בשל פרסום שהצרכן ראה קודם לכן של החבילה או הטיסה. לדוגמה פרסום של החבילה באמצעות פרסום במייל או באינטרנט או ברדיו או בטלוויזיה, שבעקבות פרסום זה נכנס הצרכן לאתר החברה וביצע את העסקה, להבדיל ממצב בו הצרכן נכנס באופן אקטיבי לאתר החברה וללא קשר לפרסום כלשהו וביצע את ההזמנה. תנאי רביעי הוא שיחה בין הצרכן לעוסק. תנאי זה בעצם דורש שהצרכן לאחר שהוא ביצע את העסקה מרחוק בעקבות הפרסום ידבר בטלפון או יתכתב במייל עם נציג של החברה. לדוגמה אם הצרכן ראה את הפרסום באינטרנט, לאחר מכן נכנס לאתר החברה, ביצע את העסקה ולאחר מכן קיבל מייל או טלפון מנציג החברה ואז ביצע את השלמת העסקה. אז לסיכום בעצם לצורך ביטול עסקה מכוח חוק הגנת הצרכן בשל היותכם אזרחים ותיקים, ישנם 4 תנאים מצטברים שאתם צריכים לעמוד בהם. 1, שאתם אזרחים ותיקים, כלומר מעל גיל 65. 2, שמדובר בעסקת מכר מרחוק, כלומר שלא בוצעה פרונטלית. 3,
שביצעת את העסקה הזאת בעקבות שיווק מרחוק, כלומר בעקבות פרסום כלשהו שראיתם לפני כן, בין אם באינטרנט או בין אם באמצעות מדיה אחרת. ותנאי רביעי, שהעסקה כללה התקשרות ביניכם, בין הצרכן לבין העוסק, לרבות התכתבות במיילים. אינכם מוזמנים לפנות אליי בכל שאלה בנושא. תודה.